ארגון הכלכלה בחברת אנרכיסטים או במהלך שלב המעבר המהפכני לחיוב האנרכיה. מהפכה חברתית ליברטריאנית חיונית. ארגון הכלכלה של הרקע הליברטריאני, האוריינטציה והתכלית ופיתוחו והתגלגל אותו הופך שינוי קיצוני במערכת הקפיטליסטית והממלכתית לחיוני. שינוי זה מרמז בהכרח על ביטול והתגברות על שניהם והנחת היסודות הבסיסיים של הכלכלה החדשה ושל החברה האנרכיסטית או של הסוציאליזם הדמוקרטי בצעדה לקראתה. לא האנרכיסט ואפילו החברה הקומוניסטית הליברטריאנית לא יתממשו על ידי אומנות הכיסוף לא בתוך יום, ולא באופן מסוניקרון ברמה העולמית, בשלב נתון של ההיסטוריה האנושית האוניברסלית. המהפכה החברתית לא תהיה בו זמנית בכל מדינה ומדינה בעולם בו זמנית. היא גם לא יכולה להיות אחידה, המבוססת על סוג או דפוס יחיד, שכן תנאים גיאוגרפיים, אקלימיים, אתניים, דמוגרפיים, פיתוח תעשייתי, עושר טבעי, קיומם או לא של חומרי גלם, אפשרויות חקלאיות, תנאים סביבתיים, מנטליות ותרבות וכו ישפיעו על גרסאותיה הבונות, גם בהשפעה הקובעת של הסעפ וההתמצאות הליברטריאנית, וגורמים לכך שעל פי צפיפותו ומאפייניו הספציפיים הם מופיעים, לא רק באופן אוניברסלי אלא גם בכל מדינה ראויה, המערכת והמבנים החדשים שלה תחת פרופילים והיבטים רב פנים, מרובים ופלורליסטיים, בחיפוש אחר שיפור הבלתי פוסק ואיזון הרמוני. אולם המאפיינים המהותיים של החברה האנרכיסטית או האנרכיסטית והאמצעים והנהלים המעשיים ויעילים להגיע אליה, חייבים לבוא לידי ביטוי בהנחיות חזקות וברורות לתפוס את המציאות ולפתוח בה תלם עמוק, במטרה להופעה הפורה של מחר בחינם, החל מהיום. מטרת הכלכלה הליברטריאנית החדשה והחברה האנרכיסטית חייבת להיות החופש והרווחה של כל אדם ואדם שמרכיב אותה, בסביבה של שוויון חברתי וסולידריות אנושית. כדי להשיג מטרה זו, הכרח להיעלם של המדינה תחת כל צורות הדיקטטורה שלה, גם אם היא נקראת הרעית, של כל המוסדות הסמכותניים של הקפיטליזם, של רכוש פרטי, מכל הצורות והנהלים של ניצול ודיכוי של אדם אחר אדם, של מעמדות חברתיים, דרגות, היררכיות ופריבילגיות, של העובד. למרות שהמהפכה החברתית במדינה אינה יכולה לעבור, למרבה הצער, בשלבים המוקדמים שלה, מעבר לתנאים קבועים מסוימים אשר בהכרח יטילו את מאפייני המדינה עצמה ואת האמצעים שיש לה בזמן שהיא פורצת או מתרחשת, לפחות בסדר הכלכלי, מכיוון שהכלכלה הנחשבת בעולם אינה נוצרת או מתפתחת ברגע אחד, מהרגע הראשון, ומטביע את תביעת הרגל הפוריה שלה ואת רצונה המוגדר היטב להשיג, מצד האנרכיסטים, הדאגה חייבת להיות לתרגם למציאות את המהותיות המרבית, ההישגים וההתפתחות הליברטריאנית. והמוטו צריך להיות, חופש, לחם, ביגוד, דיור, תרבות ובילוי לכל, מכל אחד לפי אמצעי לכל אחד לפי צרכיו. יהיה צורך להשמיד ולסלק את כל המכשולים הפנימיים, ניצולי עבר של סמכות וניצול, המתנגדים לארגון החופשי של החברה החדשה. ולא ניתן יהיה לסמוך על חלק ניכר מהסולידריות המהפכנית העולמית שתומכת במהפכה החברתית במדינה, במיוחד אם תוצג לה טיפולוגיה מובהקת של אנרכיסט מובהק. כל הסיוע מהגושים הדומיננטיים הבינלאומית היא תלוויבניזציה. ויש לומר גם כי בכל שינוי מהפכני עמוק ישנה תקופה של סטגנציה כלכלית, של ניסוי ניסיוני, של התאמת המבנים המתאימים ביותר למטרות ולמטרות הנחקרות, המעמידה את המבחן את הזרם המהפכני והערך שלו, ויכולת הישג ובנייה, להבטיח קיום ותפקוד חופשי של החברה. מהרגע הראשון יש צורך להבטיח ייצור, אספקה, הגדלת ביצועים, פרודוקטיביות, מבלי לנצל את מעמד הפועלים היצרני, מבלי למצות אותו, מבלי לקלו אותו בסטנדרטים של עבודה מנוכרים. הניצחון המיידי של המהפכה החברתית והתגבשותה ושלבי העתיד להתפתחותה הפרוגרסיבית תלוי במידה רבה בהכשרתם החברתית, הכלכלית, התרבותית והאידיאולוגית של העובדים, במה שאנחנו יכולים לכנות יכולת מהפכנית וליברטריאנית ספציפית, באופן פרטני וגלובלי. נחשב. הגורם המהותי של הסדר החדש חייב להיות האדם החופשי ומודע לעצמו. שום סוג של כלכלה, שכבר זורק כל מה שהוא יכול נניח שהמערכת הקפיטליסטית והממלכתית אינה מהותית עם אנרכיזם. המטרה שלנו היא לחיות בחופש ולעשות כל מה שאפשר כדי שכולם יוכלו ליהנות ממנו וליהנות, בתנאים שווים, מכמה שהאדמה, הטבע ומאמץ הסולידריות של אנשים יכולים לספק לכל אחד ואחת ללא הבחנה. קבלה רחבה של אנרכיזם חברתי. מאותן הסיבות תפיסתנו את הסוציאליזם האינטגרלי, את הסוציאליזם הדמוקרטי רחבה ואינה ממצה, לא חד צדדית ואינה אחידה באפשרויותיה ובאופני היישום המעשי שלה. צורות אחרות של ארגון חברתי, בין אם הן הדדיות,
קולקטיביסטיות, שיתופיות וכו, בתנאי שקהל שורשי הניצול אינם נכללים בהם. חופש הניסוי של שיטות כלכליות הכי צודק ועולם בכדי לספק את צרכי האדם ולהבטיח לאנשים את מרב החופש והרווחה הגדולה ביותר, צריך להיות דרך פתוחה בחברה האנרכיסטית, בניסיון, באופן טבעי, לגרום להם ללכת קונצרט משותף עם דו קיום של הכלל והמערכת הכללית המבוססת על האגודה הפדרטיבית של יצרנים חופשיים וצרכני סולידריות. חופש התנסות. הניסויים והדו קיום של סוציאליזציה, הדדישות, אנרכיסט, פרודון, קולקטיביסטים אנרכיים, אנרכיסטים, בקונין רש. מילה, קומוניזם ליברטריאני או אנרכי, אנרכיסטים, קרופוטקין מליסטתה, קואופרטיבים, לא ממוסחרים, וכו. בקנה מידה מקומי, מחוזי, אזורי או לאומי, ייתכן, בתוך המערכת הליברטריאנית, לשמור על העיקרון האנרכי האנטי-סמכותי, האוטונומי והפדרליסטי בסודו. ובמיוחד אם מובן, כפי שמבחינה לאוגרית, באופן הגיוני, כי האבולוציה האנושית ושל הצורות החברתיות אינה עומדת בסטגנציה וססום מבנה כלכלי לא יכול להיחשב מוחלט ובלתי משתנה. ליצור תמיד יותר חופש, יותר רווחה, יותר שפיה של הכל, שלמות גדולה יותר והתנאים האופטימליים ביותר להתפתחות מלאה של הפרט, של הקבוצה החברתית, של הקבוצה האנושית, זה חייב להיות האוריינטציה והמטרה של החברה האנרכיסטית, של ארגון חברתי וכלכלי ליברטריאני. סקיצות חברתיות וכלכליות ליברטריאניות. הכלכלה לא יכולה להתפתח ללא בסיס חברתי, ובמקום בו האדם או הקבוצה קיימים, החברה קמה מאותו דו קיום. הצרכים מוצגים, עם דרישותיהם הבלתי ניתנות לערעור, אפילו על ידי אותו סדר ביולוגי פשוט וטבעי, ומתבטאים במישור הכללי, מתעלים מעל המערך הקולקטיבי, גורמים לאנשים לראות את עצמם בחובתם לחפש סדר או עקרון רגולציה, לעשות לפחות תואם לדו קיום האנושי עצמו, בין אם הוא מבוסס על הסכם או חוזה שהתקבל באופן חופשי ומוסכם במודע, שאוכל מרצונו. ותפיסה האנרכיסטית, לפחות זו שמודה בבסיס המארגן על ידי ברית חופשית, הקומוניזם הליברטריאני הוא המערכת או המנגנון המבני ההופכים את היווצרותה והתפתחותה של החברה ליותר קיימה, על בסיס פוסט-תולטים הקריטיים המתפרשים בריאליזם צלול, ללא מיסטי, של המשמעות והתוכן של אלה. בסיס החברה החדשה, הקומונה החופשית. אבן הפינה או התא החי של הארגון החברתי הליברטריאני החדש, מבחינתנו, בנוסף לאדם, לקבוצה, לקולקטיביות, הייחוד הוא הקומונה החופשית. הקומונה החופשית, המורכבת על ידי כל אחד ואחד מהאזרחים, יכולה לתפקד של תאום חברתי כללי, בהיבט הניהולי הפשוט, לא של כוח או מוסד פוליטי אלא של שירות חברתי, ברמה הטריטוריאלית המקומית. תפקידיהם חייבים להתאים לאותן החלטות והחלטות שקיבלו האספות החופשיות הקהילתיות עצמן בהסכמה הדדית. מה הארגון הקהילתי יש לגרש את כל הסמכותנות וכל הבירוקרטיה? הפדרציות המחוזיות, האזוריות והלאומיות של קומונות חופשיות עשויות להיות מורכבות ברמה הכללית של מדינה או אזור גיאוגרפי ואתני מסוים, ולהתאחד באופן בינלאומי. אסור לקומונה לרכז בעצמה כוח פוליטי, ופחות כוח צבאי, שגם הוא חייב להיעלם בכלל. אפילו לא כוח מהפכני. יש לבטל את כל הכוח הפוליטי ואף אחד לא חייב להפעיל אותו. גם בקומונה לא צריכה להיות קניינות כלכלית, שהופכת את המונח הגיאוגרפי וההיסטורי שלה לשמירה סגורה או לחסידות. כל קומונה חייבת להיות פתוחה לסולידריות, לתרגל אותה ולקבל אותה, בהתבסס על העיקרון שקל או שר טבעי או נוצר או מיוצר, כל המוצרים, הכלים או הסחורות החומריות, הם מורשת משותפת ונשארים לרשות כולם, תוך ניצול השימוש שלה. לפי הכללים הקולקטיביים שנקבעו באופן חופשי ורצוני, על הייחוד המהפכני ותפקידיו. האורגניזם שיכול להבטיח בצורה הטובה ביותר את ארגון העבודה ואת תפקודו בחברה הסוציאליסטית הסוציאליסטית הוא האיגוד המקצועי הסינדיקליסטי המהפכני, המורכב מעובדים חופשיים מתעשייה, שדות, מכות, מעבדות ומרכזים. מחקר וחיפוש, אלה של התמחויות טכניות. האיגודים, מקובצים לפי ענפים ותעשייה, בפדרציות מקומיות, מחוזיות, אזוריות, לאומיות ובינלאומיות. וניהול ישיר, תחת שליטתם האחראית, מפעלים וסדנאות, שדות, מוקשים, מרינות, מכונים מדעיים וטכנולוגיים, הם גופים המסוגלים להבטיח ייצור של כל המאמרים והדברים החיוניים לחברה ומרכיביה, בהתאם לצרכים. שהם גורמים לעצמם להרגיש ולהציג את עצמם, תוך שאיפה למטרה ליצור שפה בתרומתם של כל אחד למאמץ המשותף, על פי חוזקותיהם ויכולותיהם וללא ניצול של איש או זכות כלשהי. יש לשקול את כל המשאבים החומריים,
הכלכליים והטכניים, מאמרים מיוצרים, חקלאות, בעלי חיים, מוצרי דיג וכל העמידים לרשות המשותפים, באמצעות הסוכנויות המתאימות והמתאימות ביותר, להפצה, להחלפה, והחלוקה השוויונית ביותר. התאחדות האיגודים עשויה להיות מורכבת לפי קטגוריות ייצור, בין אם תעשייה, עיקרים וכו, או שירותים ציבוריים, שירותי דואר, תקשורת, תחבורה ואחרים. המהפכה החברתית, עם היעלמותה של הבורגנות והמבנים הקפיטליסטיים והסמכות תנאים, תצטרך לבסס סדר כלכלי חדש, שישתמע בהכרח על שיטות עבודה אחרות, התאמות מחדש של ייצור, הכנסות מקצועיות, התמחויות שונות של ייצור. לאיגודים מקצועיים במקצועים או בתעשייה לא יהיה כוח פוליטי או רכוש של מפעלים, מכונות או מוצרים מיוצרים. אסור לאפשר לקנינות תאגידית להקות שורשים גם בחברה אנרכיסטית. ניהול עצמי חייב להיות מבוסס על הבטחת ארגון העבודה הטוב והרציונלי ביותר ותפקוד הייצור, הנשלט על ידי תחושה גבוהה של אחריות אישית ומקצועית מודעת ורצונית. הוועדות או הוועדות לניהול עצמי של המפעל, החברה, הסדנה או הקהילה המייצרת יונו ישירות על ידי העובדים המועסקים בהן, ויהיו נתונים לחידוש תקופתי וניתן לביטול. יש לגרש את הבירוקרטי המבעדות ובכל מקום. לא צריך לתת לאותו צוות טכני או מתמחה מעמד פיקודי. אנו מביעים את עצמנו כנגד קבלת עקרון כל הכוח לאיגודים, כגון הענקתו, של פיקוד כיוון, לכל אדם טכני או מומחה, האחראי על התפקיד, אשר חייב להתחשב בעובדים אחרים באותה מידה. מוסרי ויעיל, יצרנים, המשתפים פעולה בעבודה של חברה משותפת לטובת הכלל. תפוצה וצריכה. מטרתו של הארגון החברתי שאנו מגנים עליו ותומך בו לא צריכה להיות התועלת או הרווח התעשייתי או המסחרי, המנוהל או מונופול על ידי קבוצה, שבט, ישות או גוף כלשהו, אלא טובת הכלל, במסגרת הפדרציה או איגוד הקומונות. חופשי וסולידריות. מצד שני, אנו מבינים כי הצורות והמנגנונים הכלכליים של החברה האנרכיסטית אינם אמורים להיות מוטמעים בשריון נוקשה, במשטר מונוליטי ובמבנים בלתי ניתנים להזזה. בכיבוד העיקרון הבסיסי של אי-ניצול, של קהילת עושר, סחורות, אדמות, מכונות ומוצרים, הכל צריך להיות זמין וצריכה ושימוש פרטני ונפוץ. וכך חופש, לחם, תרבות ועצמאות בתוך האיחוד והסולידריות יובטחו ויבטחו טוב יותר לכולם. הפצה מתואמת וכמעונאית כללית של מוצרים חקלאיים ומיוצרים עשויה להיות מובטחת על ידי עמותות צרכנים או פדרטיות, בהתבסס על מחסני אספקה ואספקה סיטונאית, כאשר איגודי הייצור והקהילות רשאים לספק ולהפקיד את המוצרים, וכן באמצעות קואופרטיבים צרכניים וחנויות או מרכזים המוסמכים להפצה כמעונאית, פטורים מכל מסחריות. ארגוני המהפכה, הקולקטיביות, קולקטיבי הייצור, ואפילו קבוצות הייצור והצריכה המעורבות, במיוחד בסביבה החקלאית, כפרית ועקרית, יכולים להוות גורם חשוב בין האמצעי המתאים ויעיל. להתיישבות ופיתוח הכלכלה החדשה, כאורגניזמים חיוניים. פועלים על פי העיקרון של שיתוף פעולה חופשי בכלכלת הסולידריות החדשה, ללא מסחריות או הסכמה. כביטוי מעשי ויעיל של מימוש קולקטיביסטי קומוניסטי, אנרכיסטי, חי, ניתן להציע את זה של הקולקטיביות מסוג הליברטריאן במהלך המהפכה הספרדית, במצב נתון של ריאליזם היסטורי טרנסצנדנטלי, המתבטא כאורגניזמים יעילים להבטחת התפתחות כלכלית של עם. מעל לכל, עבודה בשיתוף פעולה עם האיגודים וארגונים קהילתיים אחרים, משלימים זה את זה, ומטפלים בכל אחד מהם, במגדרו המוגדר ובמאפיין המתאים, לצרכים ולתפקודים הכלכליים והחברתיים הגלומים בחברה או בקהילה. מועצות חברתיות וכלכליות. בין ארגוני השירות המשלימים, דרך ייעוץ, מידע וסטטיסטיקה, הכוונה טכנית, חיפוש אחר שיטות ארגוניות מושלמות יותר, תיאום מקומי וכללי, שיעורים מעשיים הנגזרים מאותן חוויות מגוונות בהשוואה למדי ייצור וצריכה, ניצול ולימוד האפשרויות של פיתוח כלכלי וניצול של עושר חדש במשותף, ייתכנו מועצות כלכליות מקומיות, מחוזיות ואזוריות, המובילות למועצה הכללית של הכלכלה הלאומית המאוחדת. למועצות כלכליות אלה לא אמורה להיות שום כוח ביצועי, אלא פשוט משימה מייעצת ומייעצת. הם עשויים להרכיב על ידי צירים שמונו על ידי הקומונה, האיגודים, הקולקטיבים, הקואופרטיבים ומרכזי הצריכה, הארגונים הטכניים והתרבותיים. מטרתו של הארגון החברתי שאנו מגנים עליו ותומכת בו לא צריכה להיות רווח או רווח תעשייתי או מסחרי, שם ניפול או מונופול על ידי קבוצה, שבט, ישות או גוף כלשהו, אלא טובת הכלל. חברי המועצות הללו,
שאף יכלו להיקרא מועצות חברתיות וכלכליות, ימונה על ידי הגופים המתאימים ויועברו אליהם, על בסיס זמני המתחדש וניתן לביטול. אם לוקחים בחשבון את הצרכים המהותיים, החומריים, היצרניים, הקשורים, התרבותיים והאמנותיים וכו, בקרב המועצות החברתיות והכלכליות שיכולות להיווצר שם היא זו של מזון, של מגורים, של בגדים, של ייצור חקלאי ובעלי חיים, ויאור, קריה, דיג, תחבורה, תקשורת, אומנות גרפית, עיתונות וספרים, תעשיית המתכות והפלדה, מים, חשמל וכוח מניע, זה של התעשייה הקימית, זה של ענף הזכוכית והקרמיקה, זה של ענף העץ, זה של בנייה, זה של בריאות, זה של תרבות, אומנות ובילוי, זה של מדע, מחקר וטכניקות, זה של מחסנים, זיכויים והחלפות, יחסי חוץ, יבוא וייצוא, שבאמצעות ענפיהם המקומיים, הקהילתיים, הייחוד, הקולקטיביות, הקואופרטיבים והקבוצות האוטונומיות, ללא ריכוזיות, מלמטה למעלה, ישולבו זה בזה מועצה כללית לתאום וסולידריות של גופים וגופים אוטונומיים, ללא סמכויות ביצוע. שמות המועצות השונות שאנו מציגים עשויים להיות שונים מאלה שאנו נותנים, אז היווגים הם בעלי רוחב פחות או יותר, התייחומים לפי התמחות או ענף מגוונים או סינתטיים יותר מאלה שצוינו. והם תמיד יאומצו במשותף, בין הגורמים המעוניינים, באופן ישיר, ללא כל הטלה. שיקולים כלליים. כאשר אנו משרטטים או משרטטים שיטות או נוסחאות אלה, אנו עושים זאת בדאגה העיקרית להימנע מהשפעות והזכרות סמכותיות, ריכוז, ספיגה ומונופול של נטיות בחברה האנרכיסטית או הקומוניסטית הליברטריאנית ועם הרצון להעניק חופש, אוטונומיה, תוכן חי, מבני, פונקציונלי, מעשי וממריץ להתקדמות ושיפור עליות. אנו מבססים את האנרגיה הדינמית החברתית הטרנספורמטיבית והיצירתית בגבר ובאישה, באופן טבעי, במצפונם שלהם, כהוויה אינטגרלית בעצמם, באופן אינדיבידואלי, וכיחידה אוטונומית הקשורה בהתנדבות לקהילה כולה. אם בשלבי הטרנספורמציה ולקראת מימוש מלא של הקומוניזם, בעוד הפיתוח התעשייתי והחקלאי לא הגיעו לדרגה מספקת, מסיבות שונות, כדי ליצור שפערה ורכישת פרט בחינם, ללא הגירה או שימוש לרעה בכל מיני מוצרים, זה נחשב כי הסדרה של הפצה וצריכה בתוך מערכת הסוציאליזציה היישומית, קולקטיביזם או קומוניזם מתחיל לא הייתה חיונית, היא צריכה להיות רציונלית וצודקת ביותר. אנו באותה דעה אם נשקלו הנוחות או התועלת של מערכת הגמולים לספק מתקני רכישה, אנחנו נגדו מכיוון שאנחנו חוששים שהיא תמורה, אם היא לא שווה, ולמרות זאת, טיפול אנושות להבלות, תעורר אנוכיות וכפייה ובטווח הארוך דחייה אי שוויון. קיומו של כסף, שכבר שנוי במחלוקת מאוד בסוציולוגיה הליברטריאנית, אינו מומלץ, לדעתנו. ואם נקבע סימן כספי המבוסס על אגרות חוב או שוברים, אסור לרכז אותו בגוף מסוג בנקאות, אלא כאשר שוברים או אגרות חוב מטבעות אלה מונפקים על ידי הקומונות, באופן פנימי ובכלל, עליהם בעלי רכישה וערך להחלפה בכולם. צבירת ערכים של סימן כספי, במינים או במוצרים, הצטברות של כל תבע שהוא, מצד קומונה, של קהילה או חברה עוצמתית, חשובה יותר או משגשגת יותר, של אזור מפותח יותר, של באותה דרך שיש להימנע ולהילחם בריכוזיות ובמונופול. אם תהיה צורך בהקמת תוכנית כלכלית כללית, יהיה צורך לוודא שהצדדים או היחידות התורמות או שסיוע ומשאביהם נדרשים או עשויים להיות מושפעים, לא יוקרה בו, ולקבל זאת בעבר, כי אם הרצון הכללי מוטל ומתבטא עם כל יכולתו של כוח יעיל ובלתי ניתן לערעור, ייווצר סיכון לדיכוי או עוול והמרד יתגלה כתגובה הגנתית בלתי נמנעת. החברה חייבת להיות כמו אורגניזם חי שבו כל התאים או הקבוצות שלהם, כל האיברים, ממלאים את תפקידם, כדי להבטיח חיים ובריאות, בהבדל שבתוך אותו אורגניזם חברתי של אנשים מתבטא באופן אוטונומי, תורם אם שלא אינדיבידואליות להשאיר ולרחיות אותה ועם האינטליגנציה, ההיגיון והידע שלה, להעניק לה תודעה, הומניזם, התפתחות הרמונית, דחף יצירתי ומעלה. מטרתו של הארגון החברתי שאנו מגנים עליו ותומכת בו לא צריכה להיות רווח או רווח תעשייתי או מסחרי, שם ניפול או מונופול על ידי קבוצה, שבט, ישות או גוף כלשהו, אלא טובת הכלל. רחוק מאיתנו היא העמדת הפנים, אשר תהיה חסרת תועלת, להגדיר בהנחיות בלתי ניתנות לשינוי, אפילו לא במשיכות רחבות ופחות בפירוט דקה, את הבסיסים החברתיים, העתיים והכלכליים של האנרכיזם, איננו משתמשים במילה הפוליטית מאותה סיבה, בגלל אותו בלבול. אלי היא נותנת את עצמה, כפי שהדמוקרטיה מתאימה לעצמה. את האבולוציה של ההיסטוריה אנו יודעים כי רחוק מלהמשיך אחר קו עולה מתמשך, אלא עקבות גלעים ומלא סתירות,
ובאמצעותן צורות חברתיות וכלכליות חדשות, ופיתוח התודעה והתודעה עצמה. אתיקה אנושית, מתגברים ומפנים את מקומם לצורות, מבנים ומודעות לאתיקה אנושית חדשים, מתגברים ומפנים את מקומם לצורות, מבנים ותפיסות חדשות, שיש להן גם קיום הראי, בחידוש תמידי של חיי החברה צורות, דינמיקה יצירתית קבועה של החדש, שמטביע את האפנון שלו ואת התביעתו במציאות של כל פעם, בכל עיר ובעולם. זוהי הדיאלקטיקה של החיים שיוצרת את אותם חיידקים שמעניקים תנופה להתקדמות, העוברים דרך המוח, המצפון והרצון של כל אדם ומעצבים מציאות הרעית חדשה בצורות. מודעים לכך, כאנרכיסטים, הנלחמים למען כל המיממסים הפרוגרסיביים הנועזים, תוך שמירה על הרוח המהפכנית חיה ופעילה, איננו מציבים מכשולים או גבולות לבניית מחר חופשי, בתהליך מתמשך של פיתוח ואנו מגבילים את עצמנו להערות אלה סביב הנושא לארגון הכלכלה בחברה האנרכיסטית או בשלב המעבר המהפכני לעבר אנרכיה, ללא כל טענה ממצה וכתרומה למחשבה ולתוכן המשותף בתרומות לתורת הליברטריאן, ללא כל טענה למקוריות.